ריקים. רק בדרך אחת אתה תצא מפה, רק בדרך אחת. יש. מה? תצלם? למה כל החוסרים ריקים? אני אסביר. אתה רואה, יצא עכשיו משלוח. זה בהזמנה, זה יהודי הונגריה. אותם לאבדון. לאבדון לוקחים אותם. אנחנו לא ניתן שלבנט זה יקרה, זה לא יקרה לבנט. לא יקרה. לא במשמרת שלי. למה הקרח למעלה? למה כל האגם לא שוקע? מה קרה פה? מה אתה חושב? טרנספורטים חוזרים ריקים, ואיפה אתה חושב הולך פה לאפר? עולה לשמיים, נוחת שם, אגב, תשים לב, שם זה מתייבש כבר. כן. רגע, אני אתקרב, אני אעשה... זה אזור צחיח. אני אעשה תקריב. כן. אגב, תסתכל, בשם הלמעלה זה בכלל משתנה, פה הכל ירוק וזה סבבה, שם זה חום כזה. אתה יודע למה זה חום? זה שוקולד. המפעלים של נוטלה זה שם. ערב תראה, הקרון חוזה ריק, ואתה בעקבותיו. אין לך לאן לברוח, תסתכל, תצלם פה את המקום, תראה, אנחנו בגטו, זה מבנה בטון, אין לך לאן לברוח. זה כמה זמן... 2,223 קילומטר.